נכון שכבר החלטת ש... או הוחלט שנועם תצא מהשותפות? לא, לחלוטין לא. יעקב, אנחנו צריכים אחדות כמה שיותר רחבה. רגע, בוא תסביר לי לגבי נועם. דיברנו רגע לגבי עוצמה, לגבי נועם. אותו דבר בדיוק, יעקב. חייבים ללכת ביחד. אנחנו צריכים ללכת פעם אחת באפס סיכונים. המיקום של נועם נשמר לה ברשימה השותפת? אז שוב, אני לא מדבר עכשיו על הפרטים ועל מי יושב איפה וכו'. זה לא נכון להיכנס. בוודאי, בוודאי. אבי הוא חבר ושותף. תענוג היה לעבוד איתו. אני אומר עוד פעם, צריך אפס סיכונים. מקסימום כוחות, ולרתום אחר כך את כל המאמצים. אתה אומר, אין החלטה כזו, כי המקורות שלי סיפרו שיש החלטה להוציא את נועם החוצה. בשום פנים ואופן. כן, תהיה מפלגה רחבה ומגוונת, ותכיל כמה שיותר קולות מהקולות הקיימים. שוב, כי צריך עכשיו לרתום את כל הכוחות. אתה יודע מה, אני אגיד לך עוד דבר. תראה, השמאל יעקב יהיה עסוק המון המון בקרבות פנימיים בבחירות האלה. גנץ לפיד, גנץ מיכאלי ומיכאלי מרץ. אנחנו יכולים הפעם, יש לנו מועמד אחד לראשות ממשלה. אנחנו חייבים להתארגן בצורה שלא נצטרך להשקיע אנרגיה ולבזבז זמן וכסף בפנימה, אלא רק בלהגדיל את הגוש.